ואני אגיד לך עוד חברים, הנה למשל, הבנקים, שנגיד בנק ישראל, אחראי עליהם, שעושקים אותנו יום אחרי יום אחרי יום בחוסר תחרותיות ובהגבלים עסקיים. זה גם כן חברים שאוכלים ארוחות חינם. מה, קוטלר מה למשל... אוכל ארוחת חינם? דוב קוטלר, חס מנכ"ל וחלילה. בנק הפועלים? חס וחלילה. הרי לא הוא בישראל. הוא לפני שנה אמר, מבריחים את הכסף מישראל, אתה זוכר? הוא והמנכ"ל ההוא של דיסקונט. אז מה עכשיו הם מקבלים? ארוחות חינם, ממשיכים לקבל ארוחות חינם. ומה לגבי היבואנים הבלעדיים, או המונופולים המקומיים, שרק השבוע בנק, סליחה, מבקר המדינה פרסם... עולם כמנהגו נוהג, העשירים מתעשרים. שים לב, מחירי המזון 51% יותר יקרים בישראל מבאירופה. 51%. הנה ארוחות חינם. אתה עיינת לאחרונה בדוחות הכספיים של היבואנים הבלעדיים? חגיגה. הנה ארוחות חינם. למה על זה הוא לא מדבר? למה באמת? אולי מכיוון שמראשית כהונתו, יוקר המחיה בכלל לא עניין אותו, אופק הצמיחה בכלל לא עניינה אותו. אולי זה דלתות מסתובבות? לא, בישראל.